מצאתי חפץ ששאלתי מחברה שלי לפני הרבה שנים, מאז נותק הקשר, לא נעים לי כעת להחזיר. מה אוכל לעשות? מה שתוכלי לעשות זה דבר פשוט. להתקשר אליה ולהחזיר לה. זה הדבר הכי נכון. חפץ שנמצא אצלך והוא לא שלך, לא צריך להיות אצלך, הוא צריך להיות אצל הבעלים. וגם אם זה לא נעים, אני חושב שלהפך, היא מאוד תאריך את זה, היא גם תאריך את האישיות שלך, אני בטוח שזה מאוד לא נעים לך. אבל אתה עשית המעשה הנכון כשתתקשרי ותחזירי את החפץ, כי הוא לא שלך, זאת אומרת, זה איסור כשהוא מעוקב אצלך שלא בצדק. נכון, זה לא היה בכוונה, גם החפץ הגיע אלייך בהשאלה, זאת אומרת, לא עשית מעשה חלילה של גניבה או גזלה, החפץ הגיע אלייך בהתר, אבל הוא נמצא אצלך והוא לא שלך. תעשי את המאמצים, זה נכון, זה אולי קצת לא נעים, ואם זה מאוד מאוד לא נעים, תשלחי על ידי שליח, על ידי מישהו אחר שיעביר את החפץ אליה, אבל תוודאי שהחפץ יחזור אליה, ולא תתחרטי על כך. יקל עלייך מאוד להשיב את הדבר ועליו. מה, כדאי לעשות בדיקה בבית אם יש לי חפצים שאושרו ספרים? זאת אומרת, זה דבר ש... זה חוזר קצת לנרבים שאמרנו שלא כן, צריך. לא צריך בכוח. כלומר, לא צריך לחפש, אולי אתה לא בסדר. כן. משהו שאתה יודע שהוא לא שלך, נחזיר. אתה מחזיר אותו.